טוב, אסף, פרק שלישי, אחי, איך אתה? וואלה, מצוין. הזמן טס מפרק לפרק. אז מה מה איתך? תעשה פרק לפרק? בסדר גמור, תשמע, אחי, אתה יודע כמה זמן זה לערוך את הפודקאסטים האלה, זה השקעה, אני מקווה שמי שצופה בזה מעריך, אחי, אני מקווה מאוד. שתדעו שהוא עובד על זה מאוד קשה. שתדעו. טוב, איך עבר לך שבוע, עברו שבועיים, האמת, מאז הפרק האחרון, קצת ישבנו, ערכנו וכזה, מה עבר עליך? תן לי קצת כמה חדשות וכזה. טוב, האמת שאני חייב להגיד קודם כל הזמן טס. אוקיי. זה מרגיש לי כאילו עברו יומיים בשבועיים האלה. ועוברים הרבה. אתה יודע, אני בעיקר עובד, פעיל, עושה דברים, נהנה, מתאמן. מעביר את הזמן כמה שאפשר בטוב. אתה מתאמן עכשיו? עכשיו אני מתאמן. וואלה. מבחינתי זה חלק מהשגרת חיים. כמה זמן אתה כבר מתאמן? משהו כמו 4 חודשים כבר. וואלה. כן, אחרי 20 שנה בערך אחרי שלא התאמנתי. אני זוכר כשהייתי ילד קטן, הייתי רואה אותך מתאגרף בשק אגרוף במקלט, אתה זוכר? כן. הייתי הולך אז למכון, הייתי הולך בגיל 16-17, הייתי במכון כושר. כן? כן, ואתה יודע ש20 שנה משם לא הפסקתי להתאמן לגמרי. ואתה יודע, אתה כבר מרגיש איפשהו חלוט כזה, זה גם בקטע של בריאות יותר. אתה רוצה להרגיש טוב עם עצמך, שיהיה לך חילוף חומרים, להיות יותר קליל, אתה הולך לישון, אתה זז, אתה זה. זה כיף, אחי, אני מרגיש כאילו חזרתי לחיים אחרי 20 שנה. רזית בפנים, אני רואה שאתה נראה יותר טוב. כן, תודה, אחי. האמת זהו, מהפודקאסט השני, הקודם, שעשינו, האחרון, כבר אפשר להתחיל לראות קצת שינוי. מה שיהיה מגניב זה שעוד משהו כמו זה, לא יודע, 10 פרקים, 10 פרקים, 20 פרקים, נוכל לראות את השינוי. כן. כמה אתה זה. קח את זה לעצמך, זה כמו מטרה. תוכל לוקח לעשות את זה לפני כפרויקט, ואחרי. בטח. זה מעניין. כן, מאוד. אני האמת גם מתאמן, אבל אצלי זה הרבה on and off. לצערי זה היה אצלי תלוי בהרבה מוטיבציה. הייתה לנו שיחה על זה היום. אני לא אוהב שזה תלוי במוטיבציה, אני יותר אוהב שזה בא ממשמעת עצמית, שגם כשלא בא לך ללכת להתאמן, תלך להתאמן. אין לי את זה תמיד. אני ממש מנסה לעבוד על זה, ולאחרונה אני יותר חזק בזה. אני כזה, לאחרונה יש לי יותר זמן לעצמי, יותר זמן להתאמן, לעבוד על עצמי. אבל זהו, אני חושב שגם השיפור אצלי יותר ניכר עכשיו. אתה חושב שאם אתה בזוגיות או לא בזוגיות, זה משפיע על זה אם אתה מתאמן או לא? ברור. כאילו מבחינתך, כן? אם אתה רואה גבר שנראה כמו שרק, תדע שהוא עבר פרידה. למרות שאני חושב שברגע שאתה הופך את זה לדרך חיים, אתה יודע, אפילו אתה שם את זה... אני חולה עבודה, אני חיית עבודה, ואני בן אדם באמת שמונע מעשייה ועבודה, ואני שם את זה איפשהו, מבחינתי זה זמן קדוש. 3 פעמים בשבוע, אני הולך להתאמן, גם אם יש עבודה, אין עבודה, אני שם את הכל בצד. זה סוג של, אתה יודע, זה לבנות לעצמך סוג של דרך חיים כזאת מסוימת, אתה צריך להיות מבחינתך, לדעתי, בבמה המרכזית, שקודם כל אתה מתאמן, בריאות, כושר, לראות טוב. תשמע, אתה גם שם על עצמך חולצות, אתה מתלבש, אתה הולך לים, אתה נראה פתאום טוב, אתה מרגיש טוב, זה כיף. האמת... אתה שם לב גם לאכול בריא, אתה יודע, כל אחד ומה שהוא יכול, אבל... אצלך זה יותר קל, אני חושב, יש לך משמעת מברזל בעיניי, ככה אני רואה את זה. כשאתה מחליט משהו, אתה הולך עליו 900 קמ"ש, אני מאוד מעריך את זה אצלך. תודה רבה. כן, אני קצת קיצוני, אצלי אין שטח אפור, זה יותר שחור או לבן, אם אני מחליט משהו, אני רגיל לשים את הכל בצד ולהתמקד מאוד במה שהחלטתי. טוב, אני רוצה שאנחנו נדבר על כמה נושאים מעניינים, כמה דברים שקרו השבוע, והדבר שנראה לי הכי חם שהיה עכשיו בשבוע האחרון, זה הגעתו של מרק לויקילר, האנטישמי, לארץ, ויש לי משהו לומר על זה, יש לי הרבה דברים לומר על זה, כי זה עצבן אותי, אוקיי? וזה לא פופולרי להגיד את זה, אוקיי? אני אגיד לך את האמת, יש מצב שאני אקבל על זה היט. הבן אדם לא שונא את ישראל, הבן אדם אוהב את ישראל. כמות השנאה וההיט שהוא מקבל מהחברים שלו ברשת, על זה שהוא בצד שלנו דרך אגב, מפתיע שאתה אומר את זה, נראה לי שאתה הראשון לדעתי אתה הראשון שאני שומע ממנו את הדעה הזאת. אני אגיד לך משהו, קל מאוד לשמוע את הסיפור מאיזשהו צד וישר לגבש דעה. מה אנשים יודעים? הם ראו סרטון של הבן אדם צועק הייל היטלר באיזה מועדון. אף אחד לא מכיר את הסיפור של מה שהיה, מי זה הבן אדם, כמה הוא בתכלס באמת בצד שלנו. ואנשים אוהבים לדבר על הסיטואציה הזאת שהייתה לו במועדון, שהוא צעק הייל היטלר,
אז אני אספר כזה, אני העורך דין שלו, רגע. הבן אדם יצא עם כמה אנשים שהוא מכיר מהרשת למועדון, רובם אנטישמים, אני חושב שכולם שם אנטישמים חוץ ממנו, וראש האנטישמים שהיה שם זה אחד סניקו או משהו כזה, זה אנטישמי מגעיל אחד. הוא שם איזשהו שיר, את השיר הזה של קניה ווסט, הייל היטלר, ועכשיו קלווי קילר, לא מעניין אותו פוליטיקה, לא מעניין אותו החרא הזה. הוא היה עם כמה אנשים, הוא היה בטוח שהם החבר'ה שלו והכל סבבה, הוא שמע שיר, כולם שרים ביחד את השיר, אז הוא זרם על השיר. אבל מכאן, ולהפוך אותו עכשיו לאיזה שונא ישראל, שונא יהודים, ומרדכי דוד רוצה לחסום לו את האוטו, מה זה הדבר הזה? זה כמו שהוא אומר את ה-N-word, אוקיי? אני לא אגיד את ה-N-word, גם שלא יקטלו אותי. מה זה אומר? שהוא שונא כושים? זה בא מבורות, אוקיי? הוא לא יהודי. הוא לא רואה את הדברים מהעיניים שאני ואתה כיהודים רואים אותם. הוא לא מבין שכשאתה אומר את המילה הזאת, זה טריגר ליהודים, והם לא תופסים את זה בקלות דעת, ואיזה צחוקים. הוא כולו נוצרי כזה, שכל מה שמעניין אותו זה לשבור עצמו את הפנים עם הקדחה, ולהביא בנות, אוקיי? אני גם ראיתי את הבחורה הזאת שקיבלה הייט בטירוף, שירה בראון, לא זוכר, שירה. אתה רואה אנשים בתגובות מאחלים לה להיאנס, למות, תגידו, אתם משוגעים לגמרי, אומרים שכאילו הוא השפיל אותה, הוא בא להשפיל פה בנות. הוא בא להתחיל כאן עם בנות כמו ש99% מהישראלים שטסים לחול עושים. למה? איזה ישראלי טס לחול בגילו, לא הולך לחול, ומתחיל עם בנות מפה ולהשפיל, ולקרוא לה בוגדת, ולהדיח אותה מהתפקיד שלה בצה"ל, מה היא עשתה? זה טירוף בעיניי. והרבה אנשים, אני חושב שאוהבים להסתכל על זווית מאוד מאוד קטנה של המציאות, ועל זה לתפוס דעה כוללת ולשנוא את הבן אדם, זה בעיניי פסול, וזה בעיניי מה שעושים לנו כיהודים, אוהבים רגע להסתכל, לתת איזשהו גלימס, איזשהו מבט קצר על ישראל, ומה אנחנו עושים, וישר לשפוט אותנו. קודם כל הוא עושה טעות, בוא נסכים על זה שתינו. הוא עשה... מבחינתנו, אתה יודע, מהזווית שלנו, הוא עושה טעות. נכון. וקל מאוד לעשות, אתה יודע, קל מאוד לאנשים שרואים שמישהו עשה טעות, אתה יודע, לעשות לו איך אומרים? דימוניזציה? קיצור, שרפו אותו. בוא, אני אגיד לך, אני לא מכיר עד כדי כך את הסיטואציה לעומק, אבל בסוף כולנו בני אדם. אם אתה אומר שזה המקום שלו ומשם הוא מגיע, ואתה יודע, הוא בכלל בצד שלנו, זה בסדר גמור. כולם עושים טעויות, גם אני עושה טעויות בתור בן אדם. אני אגיד לך, אבל משהו, למה אני כן יכול להבין את אלה שנגדו? כי העלו אותו לערוץ 13 להתנצל על הדבר הזה. עכשיו, הוא יכל לפתור את כל העניין הזה ולהגיד, וואלה, אתם צודקים, לא ידעתי מה משמעות הדבר ומה המשפט הזה, איזה טריגר זה עושה לכם כיהודים, אני מתנצל על זה. ובמקום לעשות את זה ולסגור את כל הסאגה הזאת בצורה בוגרת, הוא בחר לסיים את הרעיון, פשוט ללכת. בעיניי טעות מבחינתו, אבל כולו ילד בן 20 נראה לי, משהו כזה. טעות מטורפת. טעות... בוא נגיד, אירוע כזה מתוקשר, ואנשים מדברים על זה והכל, זה... עוד פעם, אני לא מכיר את האירוע יותר אתה יודע, אני ככה טיפה שמעתי, אבל לדעתי חובה התנצלות, טעות גדולה שלו לדעתי. אני חושב שאם ניקח את זה רגע בפרספקטיבה כמו אנשים בוגרים ולא כמו כזה ילדונים, הרבה אנשים אומרים פה, אנחנו לא צריכים את היח"צ שלו, אנחנו לא צריכים אותו אנחנו מאוד צריכים את היח"צ שלו. אוקיי, פעם היה את אנדרו טייט, שהוא היה כוכב רשת הכי גדול בעולם, היום הוא החליף אותו. היום הוא הכי גדול, ויש לסטרימים שלו כל כך הרבה צופים, והוא זה שמחליט היום את דעת הקהל של הנוער, שהנוער הזה מצביע בסוף בקלפי, ויקבע מנשיא ארצות הברית הבא כנראה. אם הוא יהיה לטובת... כן, וחבל שלא לקחנו את ההזדמנות הזאת בשתי ידיים, ואמרנו, כאילו, פשוט חבל, אני חושב שחבל. כי מי שבאמת, הרבה גיימרים, דרך אגב, הרבה כזה חנונים כמוני, שאוהבים את השיט הזה, אוהבים כזה לגלול, והם מכירים יותר... אני נגיד, תראה את הפיד שלי בטיקטוק או באינסטגרם, פיד אמריקאי, אין לי תוכן בעברית, כמעט. ומי שבאמת עוקב אחרי כל העניין הזה, מבין שהבן אדם אוהב אותנו, והוא מדבר עלינו רק טוב בכל הזדמנות שיש לו, ואני באמת, היום במקלחת, אני חשבתי על זה, על מה אני עומד להגיד, כי זה עצבן אותי. זה עצבן אותי, שוב, אני לא אומר שהוא תליט שכולה תכלת, כי באמת המשפט הזה לא היה במקום, אבל אתם צריכים להבין שהוא אמר את זה מבורות.
הוא לא מבין מה המשפט הזה, איזה טריגר זה עושה ליהודים. זה הכל. אני מקווה שכולם ייקחו מפה את המסקנות מהאירוע הזה, לפי מה שאתה אומר, ומה אני איתך, הפסיקו לשפוט ככה אנשים בצורה כל כך מהירה, כי בסוף כולם עושים טעויות. אנחנו נעבור לנושא הבא. יאללה, שום טוב, אחי. אנחנו ניכנס עכשיו לרשימת נושאים, כי אני פעם השקעתי ואני כל ממש הכבוד. עשיתי רשימת נושאים. איזו אימא אחת, היא אימא על כמה ילדות מהכיתה של הבת שלה, אחרי שנסו עליה חרם, על הילדה, אוקיי? ועכשיו, באה נשאלת השאלה, אימא שהיא עשתה זה בסדר. כולנו יודעים מה תרבות החרם היום, ושזה נורא, והרבה תפסו את הצד של האימא, מצד שני הרבה תפסו את הצד השני, שאומרים, בונה, היא לא יכולה לקחת את החוק לידיים. מה זה כאילו לבוא ולאיים על ילדות קטנות? מה דעתך בנושא? תראה, היה עוד מקרה כזה, ראיתי איזשהו סרטון ילד הרביץ לאיזה ילד אחר, ופתאום במקרה האבא ככה איכשהו קפץ, זה מזכיר לי את זה, פתאום האבא הגיע, וראה את זה ורדף אחרי הילד, והילד ברח, כאילו הוא הגן לילד שלו. אני אגיד ככה, קשה מאוד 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 לשפוט את האמא, כי לפני שאתה שופט את האמא, אתה צריך להיות בסיטואציה שלה. והיא ילדה לעולם, גידלה אותה, פתאום, אתה יודע, אנשים מחרימים, וזה עצוב מאוד. אתה יודע כמה ילדים מתאבדים בגלל הדברים האלה? אני בדיוק רוצה לגעת בזה, אתה יודע, אם אתה לא תופס את המקרה הזה בזמן, אתה לא יכול לדעת לאיפה זה ייקח אותה בחיים. אתה יודע, המקרה של החרם, וזה לא יודע מה, אולי, אני לא יודע לאיפה זה יכול לקחת את הבן אדם בחיים, הלאה, אם לא יטפלו בזה במקום. ולא מטפלים בזה במקום. מערכת החינוך לא עושה כלום לילדים שעושים חרמות. אני מסכים איתך, אין לך, אתה יודע, אנחנו לא חיים באיזה עולם מתוקן שאתה יכול להתקשר לא יודע מה, למשטרת החרם, שלום ככה וככה, ומישהו באמת בא ופותר לך את הבעיה, ויש לך באמת כלים לזה. בגג, איזה כמה מפורסמים יבואו יעשו עם אותו ילד שעשו עליו חרם סלפי. רק אחרי שזה יעשה הרבה עד. רק אחרי זה יעשה הרבה רעש. רוב הילדים שעושים עליהם חרם לא באמת מגיעים לכל להצטלם עם אומר אדם וכזה. הם מתביישים והם... עזוב מתביישים, לא לכל אחד יש את הכוח התקשורתי והחברתי להגיע למקומות האלה. אתה יודע, אבל גם אם אתה מעלה פוסט כזה, זה יכול, אתה יודע, להתפוצץ. אבל לא, אבל ילד בן 10, בן 12, אין לו את המוח שלך, בוא נעשה על זה פוסט. זה לא רק מוח. לרוב הוא שובר... התמודדות, אחי. התמודדות. אין להם את ההתמודדות. יש כל כך הרבה מקרים של ילדים שעשו עליהם חרם והם פשוט מתאבדים. ילד הלך למה? בגלל כמה ילדים חרות. כן, על מה? עצוב, אחי. אז אני אומר דבר כזה, אם אתה שופט, קשה מאוד לשפוט את האמא, כי אתה לא יכול לדעת אם אתה היית אבא או לא משנה מי של אותו ילדה, אותו ילד, מה היית עושה במקום? את האמת? אתה באותו סיטואציה, אתה יודע, זה כמו שאתה נגיד לך, תשמע עכשיו, אתה עומד מול מחבל שרוצה איזה, ויש לך נשק. כאילו, מה תעשה? אם אתה תסתובב, אתה כאילו שומר על החיים שלך ולא יודע מה. אם אתה יורה בו, יכולים להגיד לך, תשמע, הרגת את הבן אדם, יכלת רק לפצוע אותו. כאילו, אתה לפעמים נמצא בסיטואציות שאתה לא יודע מה, אתה יודע, כאילו, פה במדינה שלנו. זה שהמדינה שלנו היא מדינה הזויה, והיום אם אתה עושה משהו טוב, באים אליך בטענות. זה בעיה, אחי. אני דרך אגב, אתה יודע מה? אני חושב שהאמא פעלה בחוכמה. כן? כן. אם אני האבא של הילדה, וואלה, אני, אתה יודע, לא יודע, האבא מול בנות זה קצת בעייתי, אבל אם אני האבא מול ילדים, אני, לא יודע, עושה שם ברדק מטורף. מסכים איתך. במצב כזה, עושים על מה? בחיים לא הייתי שותק על זה. נכון. הייתי עוזב את העבודה, עוזב הכל, מבחינתי אני חי את זה עד שהילד לא יודע מה, לא מסתדר ולא מרגיש מלך העולם, אני לא עוזב אותו. יש לנו דור חרה, וזה מביא אותי לעוד נושא. אני ראיתי בסופרלנד, שזה כמה ילדות נראה לי, בנות 13, לא כזה זוכר מה היה שם, עקפו בתור, עשו שם בלגן, ואז אתה רואה את המאבטחים כזה, מוציאים את הילדה בכוח, לא כזה הבנתי מה קרה שם. אחי, לאן עוד נגיע עם הדור הזה? אתה לא יכול לדעת מה היה שם, לקחת צד או של המאבטחים או של הילדה, אבל אתה שומע שם, לכאורה לדעתי, אוקיי? אתה שומע שם את הטון של הילדים, את הטון המפונק הזה, את הטון המגעיל הזה, המזלזל במבוגרים, זה הדור המסריח שגדל כאן, ואני חושב שאין תרופה לזה גם. אני אגיד לך מה אני חושב. קודם כל אני חושב שזה דור מגעיל, אבל לא כולם כמובן. ברור שלא יש, כולם. אתה יודע, חלק מסוים שגדלים בחינוך מסוים. ואתה יודע, אני סתם זו רק סיטואציה.
נגיד, אמא באה, אתה יודע, פינתה את היום, מהחיים שלה, את היום הזה, להגיע לסופרלנד, אחרי שהיא עובדת קשה, וגם ככה, יוקר המחיה פה וכל מה שהולך, הכל, אנחנו חיים בלחץ. הכל קשה. הגיעה, פינתה, דאגה לבנות שלה, לילדים שלה, אמרה, טוב, לא יודע, אמא, אבא, כל מי שזה, הלכו לסופרלנד. לא, אני חושב שזה הלכו רק בנות, אני לא בטוח, אני ראיתי שם כמה לא, ילדות. פה סבבה, פה בנות. אני מדבר אוקיי. איתך על מקרה שיכול לקרות בקלות, כאילו, שם, ואני מתאר לעצמי שהוא קרה שם. אוקיי. עומדים בתור, אתה יודע, כאילו רגיל, כמו זה, והם מחנכים את הילדים שלהם, מנגד, אתה יודע, כאילו, יש את הקבוצה הזאת שהיא יותר בעייתית, ויש אנשים שהם נורמטיביים. מחנכים אותם, אתם לא עוקפים בתור, אתם זה, מנומסים והכל. הם רואים מקרה כזה, שאתה יודע, בסוף באת ליהנות, באת באמת להעביר את היום בכיף עם המשפחה. שאתה כאילו מחכה בתור למתקן, פתאום באות כמה ילדות, אתה יודע, עם פה ג'ורה, ועקפות אותך. כאילו, איזה חינוך זה לילדים, ואיך אתה מתמודד עם זה בתור הורה, ואם לצאת בסדר, ולא להגיע לרמה של הילדות האלה, ומראה גם דוגמה לילדים שלך, כאילו, בוא, כאילו, תהיו פריירים, עוקפים אתכם בתור, הכל טוב, לא, אתם כן מדברים, אתם רבים מילדה בת 12 או בת 14, כאילו, זה שם אותך בסיטואציה בתור הורה מאוד מאוד בעייתית. גם בתור ילד, שאתה מתבאס, אתה אומר, בוא'נה, כי תראה מה זה, אני עומד פה. כן. זה באסה, מה זה, עוקפים אותך בפנים, ואתה יודע, אתה לא יכול עכשיו, מה היא תגיד? אני ילדה בת 14, מה אתה יכול לעשות, כאילו? כאילו, אין לך יותר מדי מלכתחילה מה לעשות. תשמע, זה מבאס, מתסכל, אתה בסיטואציה בעייתית, אחי. ולדעתי, חובה לעצור את הדברים האלה כמה שיותר מוקדם. אני אסביר לך למה אי אפשר לעצור את התופעה הזאת. הילדים היום לא מתחנכים בבית, הם מתחנכים מהטיק-טוק. הם מתחנכים מהפיד הזה שהם גוללים. ומהחברים שלהם, ומהבחוץ. אל תשכח שגם להורים יש השפעה. גם להורים יש השפעה, אבל תחשוב, רוב הזמן הילדים או באייפון, היום זה כמו עוד יד בשבילהם, האייפון, או עם החברים. כמה זמן אתה באמת מקבל חינוך מההורים, שההורים יש להם לחץ כלכלי וזה, ומיסים וחרא על הראש, ופוליטיקה, והם כל היום בלחץ? מתי יש את הזמן לחנך את הילד? יש בזה משהו, יש בזה אפילו הרבה. ובגלל זה הדור שלנו נראה כמו שהוא נראה? אחי, הייתי מגביל את זה. אני הייתי, לא יודע, מה, אם היה לי איזשהו כוח בכנסת, הייתי מגביל את זה. הייתי מגביל מבחינתי, ילד לא נוגע בטלפון, חכם, כן? לא בכל טלפון. טלפון שאתה יכול לחייג מבחינתי כמו של החרדים. עד גיל 18 לצורך העניין. לא, זה עד שאתה כאילו מתייצב ואתה נהיה... אחי, מה הילד צריך לגלול בזה ולראות טיקטוק וכאלה? כן, אבל זה מוגזם מדי, אני חושב, מה שאתה אומר. אי אפשר גם לשפוט, סליחה, אי אפשר גם לשלוט על פלאפון, אם אתה לא בצפון קוריאה, קצת קיצוני מדי. אני כן חושב שצריך להביא כאן איזשהו פתרון. אבל גם אי אפשר לשלוט על מי ישן סיגרות לפני הזה, ואתה יודע, וזה כן איכשהו משפיע על מי ישן אלכוהול, ישתה אלכוהול, כמו שנגיד, אתה רוצה ללכת, לא יודע מה, להוציא רישיון על רכב, אתה לא יכול בגיל 12 להוציא רישיון על רכב. לכל דבר יש את הזמן שלו. כן, אבל יש פלאפון ויש רישיון רכב. כן, אבל אם זה הורס את החינוך, ואתה יודע, וזה כמו שאתה אומר, זה הורס את החינוך והורס הכל, וזה גורם ללא יודע מה, וואלה, אחי, הייתי מכניס את זה. צריך שתהיה איזושהי הגבלה, יכולת של להגביל את התכנים. הרבה מהתוכן שהילדים מקבלים היום זה תוכן חרא, אני חושב שצריך לבוא לאפליקציות גם בטענות. אתה יודע מה, אני אגיד לך ככה, אם הייתי יכול, הייתי לוקח אותנו הרבה שנים אחורה, בלי טיק טוק, בלי כלום. אני חושב שאין על הדור של פעם, אתה יודע שילדים היו יורדים למטה לשחק, ולא היית, תחשוב איזה, כאילו אם הייתי מספר לך נגיד לפני 30 שנה, הייתי אומר לך שיום אחד יהיה מצב כזה, שילד יישב בבית עם עצמו, וידפדף סרטונים גם במיטה, וכל רגע פנוי, ידפדף, כאילו שם הוא יהיה. כן. כאילו אתה אומר, תשמע, אתה חי בסרט, זה נשמע הזוי. אבל אתה כאילו נהיה שבוי של המכשיר הזה. גם דרך אגב, גם הדעה שלך מתעצבת, הדעה של האנשים, מתעצבת בגלל המכשירים האלה. דרך אגב, זה גם למה רוב העולם היום הוא פרו-פלסטיני. נכון, אנחנו גם נהיים רובוטים, אחי. אנחנו גם נהיים רובוטים. עשו סרטון, צילמו סתם אנשים בהפסקה, אוקיי? בבית ספר, בפלאפונים גוללים וכזה, ועשו ב-AI מה עשו? הוציאו מהם את הפלאפונים, כאילו אין פלאפונים, אז אתה רואה פשוט אנשים ככה. וזה נראה כאילו הם שקועים בתוך איזשהו סם מטורף כזה. אנשים עושים ככה,
כל היום וככה, ובזה הם שקועים, זה כמו סם, אחי. אחי, זה פסיכי. אתה יודע, אתה מאבד את הכישורים החברתיים שלך, את הכישורים, לא יודע, כל קישור. אתה יודע מה, אתה אפילו, היום גברים מתביישים להתחיל עם בחורות ברחוב. וואי, באתי לדבר על זה. היום זה רק באינסטגרם, היי, כל מיני חרטות כאלה. אתה יודע, דרך אגב, אושר, זה כמו שאתה, נגיד, הולך, דיברנו על מכון כושר, על להתאמן וכאלה, כמו שאתה הולך למכון כושר, אתה מפתח את השריר שלך, אתה כל פעם מעמיס עליו, נותן עליו עוד עומס, עוד משקל, אתה נהיה יותר חזק ומפתח ומפתח. ברגע שאתה לא מתאמן על השרירים הבסיסיים האלה, שאתה יודע, להכיר אנשים ברגיל, לא יודע, לראות מישהי שמוצאת חן בעיניך, לבוא ולדבר איתה. אחי, אתה כל היום בטלפון, אתה לא רגיל לזה, אתה לא מסוגל לזה, כי אתה לא מתאמן על זה, אתה כאילו, בשבילך זה כמו לשחות במים עמוקים מאוד, אתה לא רגיל לזה, אחי. לדברים שהם, אחי, עד לפני כמה שנים היו, אתה יודע מה, עד לפני, לא יודע, 15 שנה לדעתי אפילו, אפשר להגיד. מה? הם היו מאוד בסיסיים. כאילו, לא יודע, לעבור, פחות מ-15 שנה אפילו. פחות מ-15 שנה. פחות מ-15 שנה, סבבה. אבל זה היה נורא, אחי, זה היה דבר בסיסי כזה, אתה בא, רוצה לדבר עם אנשים, אתה... אבל הגיים עלה. היום, כדי להתחיל עם בחורות היום ברחוב, זה גם נהיה יותר קשה. הרבה בחורות באות ומתלוננות, לא מתחילים איתי ברחוב, אין גברים יותר, כל מיני חרטות כאלה, אבל ברגע שאותם בנות באים ומתחילים איתם, הם גם דוחות הגברים בצורה מגעילה כזאת, שאני יכול להבין למה גברים כבר לא רוצים להתחיל עם בנות. והיום נהייתה הייפרגמיה כזאת, שרק הגברים המפורסמים, ורק הגברים שנראים ממש טוב, הם מקבלים את כל הבחורות, ורוב או השירים, אחי. או השירים. זה תמיד היה. והנורמול, כאילו, אתה יודע, וכל הגברים הרגילים נשארים פירורים או שלא נשארים כלום בכלל. אני זוכר שהיה קטע כזה בזגורי, שהסבתא אמרה למירי, את בחורה בסדר, בסדר. את רוצה שהוא טוב מצוין. את צריכה מישהו שהוא בסדר, בסדר. עכשיו, רוב הבחורות היום חיות באשליה, שמגיע להם איזה אביר על סוס, על מרצדס לבנה. כאילו, דברים פסיכודליים. יש מלא פודקאסטים בארצות הברית, ששואלים בחורה, כמה לדעתך גבר צריך להרוויח כדי לצאת איתך? בחורה שנראית ממוצעת, איזה נועה מכפר סבא, אל תיפגעו נועות, יש מלא נועות. סתם איזה מישהי ממוצעת, אני צריך להרוויח $100 מיליון בשנה. ושואלים אותה, את יודעת מה האחוזון שמרוויח את הסכום הזה שאמרת? 0.000 משהו? כן. למה שהוא יבחר בך, נועה? כן. אותה הנועה הזאתי מגיעה לגיל 30, שיש לה איזה כמה חתולים ביד, היא הייתה עם כמה מפורסמים, כמה עשירים שהיו איתה, נהנו איתה, התקדמו הלאה בחיים, והיא בטוחה, היא בגיל 30, עדיין הסטנדרטים שלה, אני צריכה לצאת עם מיליונר, ב1.90 שמרוויח ככה וככה. בסוף היא נשארת לבד כן. בסוף היא נשארת לבד. קצת עצוב. כן. בדיוק. לפעמים שאתה מכוון יותר מדי גבוה, ואין לך פרופורציות למי שאתה ומה שאתה. אבל מאיפה כל זה מגיע? מאיפה כל ההיפרגמיה הזאת היא עולה ועולה ועולה? זה נטו מהסושיאל מדיה. הם פשוט, אוקיי, עכשיו דוד התחיל למנוע. דוד התחיל למנוע, היי, נועה, מה שלומך? התחיל לי, לקח ממנה את המספר אפילו. אחרי 10 דקות היא חוזרת לגלול בטיקטוק, היא רואה את ברונו מרס, היא רואה את, איך קוראים לחתיך הזה הספרדי? לא ג'יי בלווין, מלומה. היא רואה את מלומה, והיא בראש שלה, בגלל שתכנו לה את המוח, שהיא מלכה, ואת נסיכה, ומגיע לך הכי טוב. אז היא אומרת, זין על דוד, למה שאני אהיה עם דוד? אני רוצה מישהו כמו מלומה. אני רוצה את ההוא שיש לו ים עוקבים, והוא נראה ככה וככה, וזה וזה וזה. משם גם הגיע כל העניין של קלווי קילר. האנטישמי הזה. אז מה התיאוריה שלו? הוא אומר, אתה כגבר תמקסם את עצמך. עכשיו, יש לך כמה דרכים. אתה יכול את הסטטוס שלך למקסם, אתה יכול למקסם את הנראות שלך, אתה יכול למקסם את המצב הכלכלי שלך, והוא אומר, הדבר שהכי קל למקסם, הכי מהר, יש לו ROI מאוד מאוד גבוה, זה את איך שאתה נראה. לוקמקס. תרבות כזאת שנהייתה. אני לא אגיד את דעתי עליה, מי שאוהב את זה, אוהב את זה, בסדר. אבל דרך אגב, במידה מסוימת כולנו עושים את הלוקסמקס הזה. אתה הולך למכון, עזוב את זה שאתה עושה את זה בשביל הבריאות הנפשית, וכדי שתהיה לך איזושהי רוטינה, אתה עושה את זה גם, ותשקר לעצמך כמה שאתה רוצה, גם כדי להיראות יותר טוב.
כולנו במידה מסוימת עושים לוקמקס, לוקסמקס, לא יודע איך אומרים את החר הזה. אתה מסדר את השיער כדי להיראות יותר טוב. אתה מסתפר בתספורת שמתאימה לך לפנים. אתה, לא יודע, אתה מוריד אמצע בגבות כדי לא להיות חד גבה. אתה מעלה לעצמך את הערך. כל פעם שאתה יפה, אבל... מתאמן, אתה זה, בסוף אתה מרים לעצמך את הערך שלך בעיני עצמך, ואוטומטית, גם בעיני אנשים אחרים בחוץ, כאילו אנשים רואים אותך פתאום באור אחר. אתה מתלבש, אתה נראה טוב, אתה משדר את זה, אחי. ויש איזה ROI מאוד גבוה. מה זה אומר? אתה משקיע קצת, אתה מקבל הרבה. מה אתה עושה בסופו של דבר? לא יודע, אתה הולך למכון... תשמע, להשיג קוביות זה בהרבה יותר קל מזה שיהיה לך $1,000,000 בבנק, נכון? כן. אז אתה בעצם ממקסם את הנראות שלך, או שאתה ממקסם את הכלכלי שלך. מה יותר קל? הוא אומר, זה הכי קל למקסם את זה, הכי מהר. אז תעשו את זה. קל לצחוק על זה, וזה גם מצחיק לצחוק על זה. גברים הם מנסים להיראות טוב, פעם זה היה התפקיד של האישה להיראות טוב, והגבר זה להביא אוכל הביתה, אוקיי? אבל זה נכון, היום ההיפרגמיה גרמה לנשים לרצות מודל, אני לא יודע אם רק יופי, מודל מסוים של גברים, שלרוב הגברים אין אותו. אין להם איך לספק את זה. אבל אני אגיד לך משהו, שאני שם לב אליו כל החיים שלי. מי שמחפש את המודל יופי, זה אלה, בוא נגיד, בנות שמחפשות את המודל יופי, זה בנות שתמיד היה חסר להם יופי. אני שם לב, שאני אומר לך עוד פעם, תמיד שמתי לב לזה, דווקא את הבחורות האלה שהכל בא להם כאילו בקלות, תמיד היו נראות טוב, היו נראות, כאילו נראות ממש טוב, בצורה טבעית. תמיד תראו אותה עם איזה מכוער כן, כזה. כי תגיד לך, תשמע, לא אכפת לי איך הוא נראה, שיהיה לו כריזמה. כן. כאילו, זה לא מעניין אותם איך הוא נראה, כי הם לא באו עם חסך כזה מהבית. אלה שיבואו עם חסך מהבית, לא שהגיעו ממקום, שתמיד מסתכלים על בן אדם, והיא לא הייתה נראית, אתה יודע, היא הייתה נראית, לא יודע, במשקל מסוים, והגיעה למשקל אחר, או 1,001 דברים, תמיד יהיה חסר לה בתת מודע, את הקטע של הנראות. נכון. וזהו, אז לא כולם, אתה יודע, 100 מ-100, יש כאלה בנות שמעריכות מאוד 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 את הכריזמה שאתה מגיע, ויש לך אופי, ואתה יודע, אתה בן אדם חוספס, אתה יודע להסתדר, שזה לדעתי דברים שאתה יודע, בנות זוג, לעזוב את כאילו בקטע אמיתי ואתה יודע, ורציני. נורא יעריכו את זה. נורא ימשכו לזה גם כן. מסכים איתך ב1,000%. אני חושב שמה שמגדיר גבר בעיניי, כמה הוא גברי, בעיניי זה פחות נראות. אח שלי, איך הוא מתמודד עם החיים? איך הוא מתמודד עם השיט של החיים? איך הוא קם בבוקר? בסופו של דבר הנראות תפתח לך את הדלת, האופי שלך, הביטחון העצמי שלך, הם מה שישאירו אותך בתוך החדר. בדיוק. אתה יכול להיראות כמו דוגמה נעל, אבל אם אתה תדבר כמו איזה מטומטם... תסתכלו לך בהתחלה ככה, וואו. ואז ככה, כאילו, אתה תבוא להם כזה ככה, אם אתה נראה טוב. אבל אם אתה יודע מה, תראה סביר. תראה, כאילו, גבר שיראה סביר, אפילו סביר, פלוס או מינוס, זה לא משנה, אבל אם יש לו אופי והוא נוכח במקום... זה מספיק כדי להשאיר אותך בתוך החדר. בדיוק. ודווקא, אתה יודע, בוא נגיד, אנשים שמכירים, לא מתוך נראות, נגיד במקומות עבודה, בלימודים, וואלה, דווקא אלה הקשרים שלדעתי הם הכי תופסים, כי הם הכירו לפי האופי. נכון. הם לא הכירו אותם, אמרה, בואי איזה חתיך הוא באינסטגרם או משהו כזה. נכון. הכירה את האופי שלו, התחברה לאופי, למי הוא ומה הוא, אמרה, וואלה, אני אוהב את האופי שלו, כיף לי לדבר עם הבן אדם הזה, כאילו, אני מעריצה אותו, שהפוך. שמע, זה מאוד חזק לדעתי. יופי גם נעלם באיזשהו שלב, אופי זה משהו שנשאר, גם אצל גבר, גם אצל אישה. תשמע, ובעיניי, אם אתה תשאלתי מה האיבר הכי סקסי אצל בחורה, כן. אני אישית חושב שהשכל. זה האיבר הכי מושך שיש. אם אתה מדבר עם מישהי ויש לה ראש, וואלה, אחי, זה מושך, כיף לך לדבר איתה, כיף לך לשבת, כיף לך הכל. אני אישית חושב שהתחת, אבל, סתם, אני צוחק, אבל, כן. אבל זה מבחינתי, זה פותח, אתה יודע, זה פותח את השער. רגע. אני בעדין אחר אחד. אני יודע, זה ירד בעריכה, או שזה יישאר. אני אישית חושב שהתחת, רגע, היי. בוא נעבור לעוד נושא. רציתי לדבר על עוד משהו, אושר. מה? שים לב שגם לגבי הקטע של הטלפונים, כן. שהרבה אנשים היום לא חיים את הכאן ועכשיו. הם בורחים לטלפון. אני שם לב לזה כל הזמן. אתה עכשיו בסיטואציה, לא יודע, חברתית אחי, אתה בסיטואציה עם אנשים, אתה בסיטואציה... אתה יודע מה, הזמנת עכשיו אוכל, לא, אני מדבר עליך. מי שהזמין האוכל, וואלה אחי, הגיע האוכל במסעדה, מסעדה פגז, אוכל חם, מה היא תעשה אחי? אם אתה יודע, האוכל חם, בא לך לאכול אותו עכשיו.
לא, תצלם, תעלה לזה, וכל, אתה יודע, אתה רואה אותו כאילו זה, ובא לך לדפוק בו את הביס של החיים, והיא אומרת לך, לא, לא, תחכה, תשב, חכה רגע. או שאתה יודע מה, אתה בטיול אחי בחול, אתה רואה מפלים, אתה רואה דברים, אתה רואה טבע. לא יודע, אתה רואה דברים מטורפים, אחי. כן. לא יודע אם להגיד, אתה יודע מה, נראה לי רוב האנשים. וואלה, אחי, הם לא נהנים מהכאן ועכשיו, אתה אומר, בואי הנה, אני נהנה, אני בתוך הסיטואציה. אחי, הם מצלמים לך, אתה לא נהנה עכשיו, אתה על תקן צלם שרוצה להראות לאנשים הלאה, אבל אתה לא בתוך הסיטואציה ונהנה מהכאן ועכשיו. נכון. שזה גם בעיה מטורפת בעיניי. כאילו, אני מבחינתי, שאני עושה דברים שכיפים לי, אחי, אני לא מרוכז בצילום. אני מרוכז בזה שאני אסף, רוצה ליהנות כאן ועכשיו, ווואלה, אחי, יהיה לי קשה לשכוח על זה. כי אני נהנה. אני אחזק את מה שאתה אומר. הרבה פעמים בסיטואציות חברתיות, עכשיו, מפגשים כזה חברתיים, בחורה או איזה מישהו עם כמה אנשים, עם כמה חבר'ה, ואתה מרגיש כזה לא בתוך הסיטואציה החברתית, אז אתה תברח כזה לגלילה, לאייפון, לחרטה. כי אנשים, כמו שאמרת מקודם, גברים כבר לא יכולים לגשת להתחיל עם בנות, אנשים כבר איבדו את החוש, את הסושיאל סקיל, הם כבר לא יודעים איך לבוא ולגשת ולהתחבר וכזה. קשה לאנשים לפתוח שיחה היום. אנשים איבדו את כל הסקיל החברתי. מסכים איתך, אתה יודע שפעם, שאנשים לא היה להם יותר מדי מה לעשות בסיטואציה חברתית, לא משנה עכשיו אם אתה מכיר מישהי או מישהו או חברים, מה הם היו עושים, אחי? מדליקים סיגריה. אתה יודע, אתה בורח לסיגריה, אז כאילו פתאום יש לך איזה נושא שיחה, איזה נושא, לא יודע, משהו אתה עושה עם הידיים. אבל היום, זה מבחינתי, זה נבלה וזה טריפה. כי אני מדבר איתך על קטע בריאותי. אחי, תקשיב, להיות כל היום בסוג של, בלחץ כזה, שאתה רואה סרטון, אחרי סרטון, אחרי סרטון, אחרי סרטון, אחרי סרטון, וככה החיים שלך עוברים. המוח שלך נדפק בסיגריה, תחשוב שהריאות שלך נדפקות. באייפון, העיניים שלך נהרסות. לחץ, אחי. המוח שלך נהרס, אתה כולך הסף ריגוש שלך כל כך גבוה. אתה שמעת שמישהו מת, ישראלי מת בתאילנד בהתקף לב בגיל 29? לא. קראתי על זה היום כתבה. לא יודע כמה זה נכון או לא נכון, אבל זה מה שקראתי. מה היה? מישהו מת, אחי. יצא עם הבת זוג שלו לטיול ירח דבש לתאילנד בגיל 29, מת מהתקף לב. אני לא יודע למה הוא מת מהתקף לב, אבל אתה יודע, זה עוד פעם מחזיר אותי לחשוב, אני אומר, בואי, כאילו, אנשים לוקחים, אנחנו חיים רגע, בגיל 29 הוא מת מהתקף לב? כן. כן, אחי, זה הזוי. תראה, אני לא חושב שזה בא מסיגריות או מטיקטוק. אנחנו חיים בלחץ, אנשים לא מדברים על זה. אנחנו חיים בסיר לחץ. זה גם משפיע. כן, זה משפיע, אבל אני חושב שזה מקרה קיצוני מדי. גיל 29 למות מהתקף לב, אני חושב שזה משהו שקשור למחלה. אני יכול להבין מה אתה אומר, שאתה עושה בעצם בילדאפ לזה שזה גורם ללחץ, אבל אני חושב שמקרה כזה אגרסיבי של בן אדם מת בגיל 29, אני חושב שזה בא ממחלה. אין לדעת. אתה יודע מה, אני בראש שלי משייך את זה לזה, למרות שיכול להיות שאני אפשר להפיל הכל על הטיקטוק, אפשר להפיל הרבה על הטיקטוק. שוב, גיל 29 למות מהתקף לב, זה נשמע לי יותר כמו איזה מחלה כזאת, איזה משהו שהיה לו לפני כן. שוב, אין לדעת, וגם לא קראתי את הכתבה, אבל זה נשמע מאוד מפחיד מה שאתה אומר עכשיו. כן. אני חושב שאנשים שכחו מה זה רוגע. אתה יודע, אנשים כל היום אנחנו חיים גם בעבדות מודרנית. נכון. אתה יודע, כל אחד רוצה, יש לו חלומות, לקנות את הרכב הכי יפה, לקנות את הבית הכי יפה, וזה בסדר גמור. אבל בסוף אנחנו עובדים, אנחנו כמו עבדים בתוך החלומות של עצמנו, כי אנחנו רואים כאילו, אתה יודע, את הטיק-טוק וזה, מה אנשים משיגים, וזה לא כולם, זה יחידי סגולה. ווואלה, אחי, אנחנו חיים בסיר לחץ, אתה כל הזמן עובד, ואתה רוצה להשיג עוד, ואתה רוצה להשיג עוד, ואתה רוצה להשיג עוד, ויש את האנשים שמשיגים, פתאום קורה להם משהו בגיל 20, 30, 40, מהלחץ הזה, אחי, כי בסוף לחץ מתפרש כבחלות. נכון. יש לו כסף, אבל פתאום הבן אדם לא פה. מה שווה כל הלחץ הזה? אז אני חושב שצריך לחיות באיזון, אחי. אני חושב שאתה לקחת על עצמך לאחרונה יותר איזון. אתה פעם היית ממש רעב על הכסף. אחי, אני חייב טרף בעבודה. אני פשוט בן אדם שהוא טוטלי, אחי, מאוד מאוד בכל דבר שאני עושה, ואני מנסה מאוד מאוד לאזן את עצמי. אני בעצמי, אחי, עבד מודרני של עצמי, בתוך הקטע של אני מתחיל את העבודה ב9, מסיים אותה ב8, ואני כל הזמן דרוך, אני כל הזמן שם, אני כל הזמן 100% בשביל הלקוחות שלי. אז אני צריך להוריד מעצמי קצת, אתה יודע, גם קצת לחץ, כי אני לא מונע מכסף, אחי. אני מונע מזה שאני בן אדם כזה טוטלי. אבל גם פה אני צריך להוריד ולאזן את עצמי,
ולהיות יותר מאוזן, יותר, אתה יודע, יותר לדאוג לעצמי, מה מרגיע אותי, מה עושה לי טוב. ויותר, אתה יודע, בקטע הבריאותי, אחי, של מה יהיה אותי עוד 20-30 שנה קדימה, לא בא לי להיות איזה בן אדם חולה. אם נחיה עוד 20-30 שנה קדימה במדינה הזאת. מה, אני מאמין שכן. אני מקווה שכן. קשה להרוג אותנו. טוב, אז אנחנו כבר נעשה סיומת לפרק. אז זה היה פרק 3. חברים יקרים, מקווה שנהניתם מהפרק הזה. על מה דיברנו כאן? דיברנו על החיים בעיקר. על היום-יום, על החיים, על טלפונים, על בריאות, על איזון, על... אל תשפטו אנשים מהר מדי. חברים יקרים, אם אהבתם את הפרק, תעשו לייק, עוקב, סאבסקרייב, לא יודע, פעמון, לא מעניין אותי. אנחנו ניפגש בפרק הבא.